הוא מתגאה על כך שהוא יודע שהוא כלום. הוא אומר, אני אומר שאני כלום. זה מתחיל ונגמר באני שלו. שאני אומר מישהו, אתה צריך להגיד שאתה כלום. אז אתה משהו. אם אתה עדיין יכול לומר שאתה כלום, אז אתה עדיין משהו. בן אדם שאומר, כי יש הרבה אנשים שנראה שיש להם ענווה גדולה, והוא חושב שהוא כלום, והוא לא מחזיק עם עצמו, והוא אומר, אני אפס, ואני אפס מופס, ואני אפס שני אפסים, שלושה אפסים, מה שבא לך. ואנשים בטוחים שיש לבן אדם הזה ענווה, והוא מרגיש כזה שפל, אבל בתוכו, מה זה יש לו גאווה גדולה? הוא אומר, אני, תראה מה אני הצלחתי להשיג, אני הבנתי שאני כלום, כוחי ועוצם ידי עשה לי את הכלום הזה, אני בכוחי יודע שאני כלום. וממילא, הבן אדם הזה לא רק שהוא לא כלום, הוא נמצא בשיא הגאווה, מה שנקרא ענווה, שהיא תכלית הגאווה. הבן אדם הזה לא רק שאין לו ענווה, יש לו את תכלית הגאווה, הוא בטוח שיש לו ענווה, שזה נקרא שיא הגאווה. אם באמת היה לו ענווה זה משהו אחר, אבל אם הוא צריך שיהיה לו ענווה, אם הוא צריך להגיד לעצמו שהוא כלום, אז הוא במצב מאוד חמור. כי מישהו שהוא כלום, אז הוא כלום. בתכלית הסופית, בן אדם מגיע לביטול הישות באופן מוחלט. ביטול הישות באופן מוחלט פירושו שהוא לא יודע שהוא כלום. כלום, פיל, הפיל שלא נמצא פה, הוא לא מתאמץ לא להיות פה, הוא פשוט לא נמצא פה. בן אדם שהוא איש אמת, בסופו של התהליך הוא מגיע לביטול עצמי מוחלט, ובביטול עצמי מוחלט הוא לא צריך להגיד שהוא כלום. כי כלום לא אומר שום דבר, הוא פשוט לא יודע שום דבר. הוא לא יודע שום דבר, הוא לא יודע שהוא יודע, והוא לא יודע שהוא לא יודע. כי יש הרבה אנשים, עוד פעם, שהם לא חכמים גדולים, שאומרים, אני יודע שאני לא מבין שום דבר. אז אתה עדיין מבין. אם אתה מבין שאתה לא מבין שום דבר, אז אתה עדיין בבעיה מאוד חמורה. אתה עדיין מבין שאתה קיים, אתה עדיין מבין שיש דבר כזה להבין, אתה עדיין מבין שאתה לא מבין. כשבן אדם לא יודע כלום, אז הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע שהוא יודע, והוא לא יודע שהוא לא יודע, והוא לא יודע שהוא קיים, והוא לא יודע מה זה טוב, והוא לא יודע איך קוראים לו, והוא לא יודע מה זה שום דבר, הוא לא יודע. חוסר ידיעה מוחלט. כמו שהפיל שעומד פה לא יודע שום דבר, ככה בן אדם יכול להגיע לנקודה שבה הוא לא יודע שום דבר. שזה נקרא ענווה אמיתית, שהיא לא תלויה באדם עצמו. שזה לא שהאגו אומר, אני באגו שלי נגיד שאני כלום. אז אם אתה אומר שאתה כלום, אז אתה עדיין משהו. ואני אחדד את זה עוד כיוון. כל זמן שיש לאדם בחירה חופשית אם לומר שהוא כלום או לא, אז הוא עדיין משהו. זאת אומרת, אם אתה צריך לבחור, אם אתה עדיין צריך לבחור ולומר אני כלום, אז אתה עדיין לא כלום. כי כלום לא מתאמץ לומר שהוא כלום. הוא פשוט כלום, הוא איננו. מישהו שהוא כלום, הוא לא נמצא. מה שייך לומר שכלום אמר לי שהוא כלום? הוא לא אמר לך, הוא לא נמצא בכלל. זאת אומרת, אם האדם חווה את עצמו שהוא אומר שהוא כלום, שהוא מבין שהוא כלום, אז הוא בעצם בגאווה מאוד גדולה. ונחדד את זה עוד יותר. בן אדם שהוא איש אמת באמת והוא כלום באמת, אין לו בעל להגיד שאני משהו. כי גם כשהוא אומר את המילה אני, הוא לא מתכוון לעצמו. אז אם בן אדם מגיע למצב, כשהוא אומר את המילה אני, הוא לא מתכוון לעצמו, זה נקרא כלום אמיתי. ורק האדם עצמו יודע אם הוא מתכוון לעצמו או לא מתכוון לעצמו. כי בן אדם שאומר אני כלום, על מי דיברת? אז אתה קיים, דיברת על עצמך, אז אתה עדיין קיים. ברגע שאמרת שאתה כלום, אמרת אני כלום, אני כלום, אני כלום, אני כלום. אז על מי אתה מדבר? אתה מדבר על מישהו שקיים. אם הוא כלום, אז למה אתה מדבר עליו כל כך הרבה? בתכלית הסופית, לאדם יש כזה שכל מסוים, שכשהוא אומר את המילה אני, הוא לא מתכוון לעצמו בכלל. מבחינתו אני, הוא בחוויה האישית שלו, הסובייקטיבית שלו, הוא לא קיים בכלל. כשהוא אומר את המילה אני, הוא לא מדבר על עצמו. כשהוא אומר עצמי, הוא לא מדבר על עצמו. הוא מבחינתו לא קיים בכלל. ואז ממילא, אדם כזה אין לו בא להגיד, אני חכם, אני גאון, אני טיפש, אני לא חכם. לא משנה, אין לו שום משמעות. מבחינתו הוא לא מדבר בכלל על עצמו. זה כמו מדבר על השכן, כמו שהוא מדבר על איזה דמות מצוירת. מה זה משנה? האם יש לבן אדם גאווה כשהוא אומר, הדמות המצוירת הזאת היא חכמה, הדמות המצוירת הזאת היא טיפשה? לא, אין לזה שום משמעות. הוא לא מדבר על עצמו. זה התכלית הסופית, שבן אדם יכול לשבח את עצמו. למה? כי כשהוא אומר את המילה אני, הוא בכלל לא מתכוון לעצמו. בין כך ובין כך, בעצם מה שהבנו, שברגע שבן אדם ינסה להגיד לעצמו, אני רוצה את המציאות, אז אתה לא באמת רוצה את המציאות. כי לרצות את המציאות, לא פירושו שתגיד, אני רוצה את המציאות, אני עכשיו רוצה. אם אתה רוצה, אז אתה עדיין הבעיה חמורה. אתה עדיין רוצה לרצות את המציאות. גם לרצות את המציאות, גם זה בעצם גאווה ורצון עצמי. ויש כמובן את השטות השנייה של הרצון לקבל רצון לתת, שהוא כמובן שטות מוחלטת, כי מצד האמת אין דבר כזה בכלל רצון לתת, ואין דבר כזה רצון לקבל. גם רצון לתת, בסופו של דבר, ממה הוא נובע? מכך שאתה בעצם, שבן אומר אני רוצה לתת, מה אתה רוצה לתת? אתה רוצה לתת כי אתה רוצה לקבל הנאה מהנתינה שלך.
כשאתה רוצה לתת, אתה בעצם רוצה לקבל הנאה מכך שאתה נותן. למה אתה נותן? כי אתה מקבל הסיפוק מהרצון שלך לתת. אתה נותן צדקה לעני. למה אתה נותן לו צדקה? בגלל שאתה מקבל ממנו הנאה. אתה מקבל הנאה מזה שנתת לו צדקה. זאת אומרת שגם הרצון לתת, גם הרצון לתת הוא בכלל רצון לקבל. עכשיו, ברגע שבן אדם רוצה לקבל הנאה, למה גם לרצות לקבל זה בעצם רצון לתת? כי לרצות לקבל הנאה, פירושו לרצות לתת לעצמך הנאה. ואני אומר, אני רוצה לתת לעצמי הנאה. זה גם כן נקרא סוג של רצון לתת. הוא מרחם, במקום שהוא ירחם במישהו אחר, הוא מרחם על עצמו. כמו שרצון לתת לאחרים זה טוב, גם רצון לתת לעצמך זה טוב. השניים זה נקרא רצון לתת ולקבל בו זמנית. בכל מקרה, אלוהים מצורך העניין. יש לו אנשים בטוחים שהוא יש לו רצון לתת, רק לתת, הוא רק נותן. איזה רק נותן זה? זה עושה את מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה, רק בשביל לקבל. הוא ברא אותך כי הוא רוצה. הוא צמצם אותך כי הוא רוצה. הוא מתעלל בך כי הוא רוצה. הוא גורם לך לחשוב שהוא טוב כי הוא רוצה. הוא גורם לך לחשוב שהוא רק כי הוא רוצה. בשום שלב הוא לא רואה אותך עם המילימטר, ובחינתו אתה בכלל לא קיים. כל מה שהוא עושה זה כדי לקבל. לא שהוא מקבל ממך, הוא מקבל מעצמו. אבל כל מה שהוא עושה זה כדי לקבל הנאה מעצם מה שהוא עושה. הוא רוצה והוא עושה. ואז הוא מקבל הנאה מכך שהוא נותן. אמנם הוא נותן, אמנם הוא מעניק, אמנם הוא מהווה את המציאות, אבל מצד שני הוא מקבל הנאה מכך שהוא מהווה את המציאות. ובין כך ובין כך ובין כך, גם אם נאמר שרצון לתת זה רק לתת וגם רצון לקבל זה רק לקבל, למרות שזה שטות מוחלטת, אבל גם אם בן אדם יגיע לרצון לתת, אבל אף על פי כן, גם רצון לתת זה גם כן סבל. אם המציאות, כי אתה עדיין בהתנגדות הרצון, אתה עדיין בהתנגדות הרצון, כי כל זמן שיש לאדם רצון מוגדר אצל הבורא לפני הבריאה, ההגדרה של זה זה רצון בלתי מוגדר, רצון אין סוף, רצון ללא הגדרה. לא רצון לתת ולא רצון לקבל. הבורא לפני שהוא ברא את העולם לא היה לו רצון לתת ולא היה לו רצון לקבל. הוא לא רצה שום דבר. וגם להגיד שהוא לא רצה שום דבר, גם זה לא נכון, כי לא היה לו רצון מוגדר. הוא רצה את הכל ולא רצה שום דבר בו זמנית. מצד האמת, עוד לא היה לו בכלל רצון. עוד לא היה משמעות בכלל המושג רצון. ככה שלומר שהבורא זה נקרא רצון לתת, זה שטות מוחלטת. אבל רק כאשר האדם יש לו רצון כמו של הבורא, רצון לא מוגדר, רצון אין סוף מה שנקרא, רצון ללא הגדרה, ללא הגבלה, שעוד פעם, רצון ללא הגבלה, גם לומר שהוא ללא הגבלה, גם זה הגבלה. רצון ללא הגבלה, הכוונה היא שהוא גם רצון מוגדר וגם רצון לא מוגדר בו זמנית. וזה כבר עניין אחר, אבל בכל מקרה, גם רצון לתת, גם הוא רצון מוגבל, וגם הוא רצון מצומצם, וגם הוא צמצום, וגם הוא עונש, וגם הוא סבל. בכל מקרה, בין כך ובין כך. ולכן, גם הטריק של תהפוך את הרצון שלך לקבל הנאה לרצון לתת, גם הוא שטות מוחלטת, כי גם אם תצליח, אז עדיין יש לך רצון לתת, אז עדיין אתה סובל. מה זה משנה? האדם כן יכול באמצעות האגו של עצמו לגרום לכך שהוא יתנהג כאילו אין לו אגו. זאת אומרת, האדם יכול להגיד, אין לי אגו. אך האדם לא יכול באמצעות האגו של עצמו להעלים את האגו של עצמו לגמרי. זאת אומרת, האדם יכול לשקר את עצמו, יכול לשקר אחרים, יכול להגיד אין לי אגו, אני רק נותן לאחרים, כמו כל העולם, רוב העולם, שבטוחים, שהם עוזרים, אוהבים את הילדים שלהם, אוהבים את החברים שלהם, אומרים אני בכלל עושה בשבילו, אני לא עושה בשבילי. מה בשבילי? בשבילי תעשה משהו אחר, אני אוהב את ההורים שלי, אני אוהב את הילדים שלי. וכולם שקרנים. למה כולם שקרנים? כי מצד האמת אף אחד לא אוהב אף אחד אף פעם. כולם אינטרסנטים, כולם עושים בשביל עצמם. כשאתה רואה מישהו חולה פצוע ואתה נותן לו אוכל, זה כי אתה רוצה בשביל עצמך לתת לו אוכל. כשהילד שלך לדוגמה, או הילד שלך רוצה חולה ואומר לך תעזור לי ואתה עוזר לו, אתה עוזר לו בשבילך בגלל שאתה רחמן וקשה לך לראות אותו סובל, זה בכלל לא קשור אליו. האדם כל מה שהוא עושה הוא עושה רק בשביל עצמו, הוא לא עושה את זה בכלל בשביל אף אחד. עכשיו האדם משחק את המשחק כאילו הוא אומר, אני לא, אני מאכפת לי מעצמי, אני רק עוזר לאחרים, אני מעניק לאחרים. הטיפשים האחרים אומרים, תראה איזה אדם צדיק הוא, איך הוא עוזר לאחרים, איך הוא נותן מעצמו, איך הוא צדיק, איזה צדיק זה? זה בן אדם אגואיסט שכל מה שהוא עושה זה מסדר לעצמו קריירה בעולם הבא בכלל. איזה צדיק, על איזה צדיק מדובר? זה אדם אינטרסנט בצורה מוחלטת, וגם אם העולם הבא לא מעניין אותו, נניח שעולם הבא לא מעניין אותו, אז הוא עוד יותר גרוע. אז הוא אדם תאוותן שממלא את התאווה שלו בעולם הזה. הוא רוצה לעזור לאחרים, והוא עוזר לאחרים כי יש לו תאווה לעזור לאחרים. בין כך ובין כך הוא תאוותן. עכשיו נכון שכלפי חוץ זה נראה שהוא צדיק גדול שהוא עוזר לאחרים, אבל בצד האמת למה הוא עוזר לאחרים? כי הוא רוצה. אז אתה עושה כי אתה רוצה. עכשיו גם אם קשה לך אתה עדיין רוצה, הרי יש לך בחירה חופשית. יש לך בחירה חופשית או אין לך? אם אין לך בחירה חופשית, לא מגיע לך שום קרדיט על שום דבר, ולא מגיע לך שום
עונש על שום דבר או חוסר עונש על שום דבר, אבל אם יש לך בחירה חופשית ואתה בוחר לעזור לאחרים, אתה בוחר לתת ואתה בוחר שיהיה לך רצון להעניק, אז עדיין אתה עושה את זה בשביל עצמך, בגלל הרצון שלך, כי אתה בוחר, אז אתה רוצה. נתבונן לרגע אחד על עניין הרצון העצמי. אם לא היה לאדם רצון עצמי כלשהו, הרי שלא הייתה דרך כלשהי שהוא ירגיש רע, ולכאורה יכול האדם לנסות לבטל את הרצון העצמי שלו על ידי זה שהוא ינסה להפסיק לרצות. קיימת לכאורה עוד דרך שבן אדם יכול אולי לעשות טריק אחר. איך בן אדם? הרי מה שאלנו? אמרנו, האם בן אדם בכלל יכול לבטל את הרצון העצמי שלו? למרות שזה מיותר, אבל השאלה בכלל האם אפשר בכלל, כי כל החכמולוגים מנסים לבטל את הרצון, השאלה בכלל אם אפשר. והשאלה היא בכלל אם אפשר, ולכאורה יש עוד דרך, בן אדם יכול לנסות לבטל את הרצון העצמי שלו, בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שבו הוא לא ירצה שום דבר, בן אדם לא רוצה יותר שום דבר. אלא, אז לכאורה אם הוא לא ירצה שום דבר, לא יהיה לו רע, בן אדם צריך להגיד לעצמו, אני לא רוצה שום דבר, אני לא רוצה שום דבר, אני לא רוצה שום דבר, הכל טוב לי באותו מידה, לנסות לשכנע את עצמו, ואז לכאורה הוא יבטל את הרצון העצמי שלו. אלא שזה לא יעבוד, משום שכדי לא לרצות, לשם כך צריך שיהיה לאדם רצון לא לרצות, דהיינו על האדם לרצות, לא לרצות, אם כן אדם לעולם יישאר עם רצון כלשהו. הדבר דומה גם לאדם שיחליט שמעכשיו הוא לא מחליט שום החלטה, ולא מבצע שום בחירה, אלא שגם לא לעשות כלום זה בחירה והחלטה, כך שאי אפשר באמת להפסיק לבחור ולהחליט החלטות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, ברגע שבן אדם אומר, אני אבטל את הרצון העצמי של עצמי, אני אגיד שאני לא רוצה שום דבר, אם אני אבטל את הרצון העצמי של עצמי יהיה לי טוב, ואז הוא מנסה לשכנע את עצמו שלא יהיה לו רצון. אבל למה זה לא יעבוד לו? כי למה הוא מנסה לבטל את הרצון של עצמו? כי הוא רוצה לא לרצות. זאת אומרת, מה מניע אותו לנסות לגרום לעצמו לבטל את הרצון? זה שיש לו רצון. זאת אומרת שבכל פעולה ופעולה שהוא עושה כדי לבטל את הרצון העצמי שלו, מה בעצם הוא עושה? הוא מחזק את הרצון העצמי שלו, לא רק שהוא לא ביטל אותו, הוא עוד חיזק אותו. מה זה שונה בבן אדם שרודף אחרי... כל אחד יש לו רצון עצמי, אחד יש לו רצון עצמי לעשות איזה שטות, ואחד יש לו רצון עצמי אחר לבטל את הרצון.